בוקר טוב חברים ושבוע טוב. קמנו לבוקר קצת מקפיא, והבוקר מקפיא כזה אין דבר יותר טוב לעשות מאשר לצאת לגינה קהילתית. אנחנו כאן בגינה קהילתית של רעננה, גינת הפעמונים, והחיבור שבין הטבע והאנשים עושים כאן את הפתיחה הכי טובה של השבוע. אנחנו מנסים לחבר פה בין האנשים לבין הטבע, לחבר בין האנשים שיש להם הרבה דברים משותפים, גם התחביבים, גם הראש, גם תפיסת העולם. העיקר אנשים אוהבים גם אנשים וגם טבע. אנחנו בפרויקט דורות מנסים גם אנחנו לחבר בין אנשים שדומים, אנשים שרוצים להיות אחד קרובים לשני, קרובים בהשקפת העולם, לגור ליד שכנים שלא רק שכנים במקרה, אלא גם שכנים שאוהבים להיות אחד ליד השני, תוך כדי שיפור איכות החיים, בעיקר בגיל השני וחצי, כמו הגיל שלנו. אז בואו ונעשה טוב גם השבוע הזה. כל טוב ולהתראות. שבוע נפלא.